חבר הכנסת לשעבר עופר שלח, מה שלום, שלום, בסדר גמור. היית רוצה עכשיו להיות בצומת של מקבלי החלטות? לא, אני לא יודע אם הייתי רוצה להיות בצומת של מקבלי החלטות. תראי לי החלטה שהתקבלה בישראל, ואני אגיד לך אם הייתי מקבל אותה או לא. אז מה אתה חושב על ההתנהלות של הממשלה בהקשר מול המלחמה הזו? אני חושב שההתנהלות של ישראל היא גם פשע מוסרי וגם עיוולת מעשית. כתוצאה בנימוקים של טקטיים, מיקרו-טקטיים אפילו הייתי אומר. כמו מה למשל? כמו למשל סוגיית המב"ם בסוריה שאפשר להתייחס אליה ולהתייחס אליה בהרחבה. מערכה בין המערכות. כן, בהפצצות הישראליות בסוריה והתאום הנדרש עם הרוסים. שאינם נובעים מהתנהגות יפה של התאום הזה, איננו נובע מהתנהגות יפה של ישראל כלפי רוסיה. ואני מעז להגיד שאני בספק אם ייפגע, אם ישראל תנקוט את העמדה המוסרית הפשוטה שהיא צריכה לנקוט. למה ותגיד, לא? למה אתה חושב שהרוסים לא אינטרו לישראל? מפני שיכולתה של ישראל. ברור שיש לרוסים אינטרס שאיראן לא תהיה חזקה בסוריה. א', זה נכון. אבל יכולים להניש ישראל, אותנו באיזה הפלה של מטוס או שניים? זה לא קורה כל כך מהר. ישראל יכולה לחולל נזק לאינטרס הרוסי בלי להפציץ אף רוסי בסוריה. הרוסים יודעים את זה, ושיתוף הפעולה בינינו לבינם, התאום בינינו לבינם, נובע מאינטרס ולא מאיזה חיבה או מחנופה ישראלית. אבל אני אומר דבר עמוק מזה. השאלה היא מי אנחנו, ישראל, שהיא מדינה חזקה, שהיא מדינה שצבאית וכלכלית ומדינית, היא מהחזקות במזרח התיכון, חזקה ברדיו של אלפי קילומטר מהגבול. אז מה היית מצפה מהממשלה הזו? שהיא מלחמה מאוד ברורה של טוב ורע. מאוד ברור מי יפר פה את הדין הבינלאומי, מי יפר פה את הנוהג הבינלאומי, מי פלש למדינה שכנה. ישראל איננה יכולה שלא לנקוט את העמדה הזאת, מפני שהעולם במידה רבה מתחלק היום בין אלה שנוקטים עמדה מאוד מוסרית, מאוד ברורה, ואלה שלא. תראה, גם העולם, כן. גם העולם לא מחולק בצורה כזאת. הנה, אפילו זלנסקי אומר למערב, מה אתם צבועים? איפה אתם נאטו? מה אתם עושים? אתה בא בטענות אל ישראל, אבל נראה שגם העולם לא המערבי... מישראל, אני לא ביקשתי מישראל להטיל no fly zone באוקראינה. Mm-hmm. ולא ביקשתי שיקחו את חטיבת הצרכנים וינחיתו אותה על יד מריופול. חלילה, זה מה שחסר. חס וחלילה, הייתי מתנגד לזה. כן. אני אומר שישראל, ממה שמתבקש... מי זה ישראל? ממשלת ישראל. במה שמתבקש באופן המאוד ברור מהיום הראשון. כשישראל בורחת להצטרף להצעה במועצת הביטחון. כשהיא שולחת את סגנית השגריר באום להצביע נגד רוסיה אגב, כדי ש... אגב, מה דעתך על המהלך הזה של לפיד מול ארדן? אני חושב שהוא נלעג. אני לא יודע אם זה מול ארדן. מה זה מול השגריר? אני יודע איך העולם מסתכל על הדבר הזה, והוא רואה מדינה ריבונית ששולחת את סגנית השגריר כדי שלא ישימו לב. אגב, אני מזכיר שב-2014, עוד לפני שהיה בכלל רוסי אחד על יד מקם אחד במזרח התיכון, ברח הנציג שלנו באום מהצבעה בעניין קרים. זאת אומרת, הפחדנות הזאת היא מדיניות ישראל, זה לא רק של הממשלה. אבל מה אתה מציע? הנימוק היה אז שמשרד החוץ בעיצומים. כן, כן, תמיד נימוק יש. אז הפעם זה סכסוך עם ארדן. ישראל צריכה לנקוט את העמדה הזאת. ישראל צריכה לומר את זה בקול. ישראל צריכה להתנהג אחרת לפליטים. אתה נמנע מלנקוב בשמות. אני חושב שהיחס... ממשלת ישראל, מה זאת אומרת? לפיד בהתחלה אמר שהוא מגנה. כן. ומיד ראש הממשלה לא אמר רוסיה, כי לא אומרים רוסיה בשמה ירעישו ברעשנים. ואחר כך כל ההתנהגות הפחדנית הזאת, כל מה שכונה באוזני עיתונאי אחד על ידי מקור בכיר, קולות של שטיח. ככה לא מתנהגת מדינה שיש לה עוצמה, שיש לה עמדה, ואני אומר לך יותר מזה. ככה לא מתנהגת מדינה שלוקחים אותה בכבוד. כי אני מחבר קו ישר בין זה לבין העובדה שכשרוסיה יושבת ליישב את סוריה, לסדר את סוריה, היא יושבת עם איראן ועם טורקיה. אני אומרת לך שהיא לא מחבבת את איראן או את טורקיה יותר מאשר את ישראל, אבל איתן היא יושבת. כשהאמריקאים והעולם יושב עם האיראנים בווינה, האינטרס הישראלי לא ליד השולחן. כי מי שעושה קולות, שנייה אחת, מי שעושה קולות של שטיח, מתייחסים אליו כמו שטיח. אז אתה אומר שזה משליך ישירות על איך שמתייחסים אלינו בנושא האיראני? בכל שזה דבר... שזה אנחנו חוטפים שם מהלומה מהאמריקנים? אנחנו... בין העיניים, מה שנקרא? לא, אנחנו חוטפים כי התנהלותו של בנימין נתניהו מול העסק הזה, והתנהלותה גם של הממשלה הנוכחית. העובדה שישראל מדברת מצד אחד על איראן בשפה של הכרעה, שהיא שפה מגוחכת, ומצד שני לא דואגת להיות בתוך החדר של המסע ומתן. ואני אומר, המדיניות הישראלית המסורתית הזאת, שהיא מדיניות שתמיד מנמקים אותה במיקרו-טקטיקה, באיך יטוס מטוס מעל רמת הגולן, שזה דבר פשוט מגוחך. אז אתה מוכזב מההתנהלות של הממשלה. אני לא מוכזב, אני אומר שהתוצאה שלה היא תוצאה חמורה. אני מצטער, אני חושב שממשלת ישראל מתנהגת באחריות. אני חושב שזה לא מיקרו-טקטיקה, זה הלב של הביטחון הלאומי של מדינת ישראל, האינטרסים שלנו גם בסוריה. ודרך אגב, הרוסים יכולים להשפיע מאוד מאוד על מה שקורה באיראן.
ומספיק שאתה טועה באחת המצב, ואנחנו נעמדים חד משמעית מול אוקראינה, והרוסים מענישים אותנו, המחירים של זה למדינת ישראל יכולים להיות ברמה של עד כדי מלחמה, אם הטילים האלה ימשיכו להגיע לחיזבאללה. ולכן, אני חושב, אני רוצה לשאול דבר אחד. כן. מה אתה כן מציע? כי יש כאן מציאות חדשה לגמרי, גיאופוליטית שונה לחלוטין ממה שהיה עד ה-21 בפברואר. לבוא ולהגיד היום אנחנו כאלה או אחרים, לישראל היום אסור לעשות שום צעד, וזה מנקודת מבט שלי, ואני לא אומרת את זה כלתת ציונים לאף אחד, וחס וחלילה לתת, איך אומרים, בצות אחיתופל. מה היום אנחנו בסיטואציה הזאת שנוצרה, ואנחנו עושים ג'אגלינג בין רוסיה לבין ארצות הברית? עופר מדבר כמו איש מוסר. לא, לא, כמו איש מוסר, אתה צודק. כמו איש מדיני מעשי לחלוטין. לא, אבל תמיד, המדינאות תמיד היא צריכה ללכת בשביל הזהב, בין המוסר לבין אינטרסים. יש תמיד התנגדות פנימית, מה שנקרא ביניהם, ולכן צריך פה לשחק. דרך אגב, ישראל לא היחידה פה, רגע, עופר, ישראל לא היחידה פה. תסתכל, ארצות הברית הגדולה. ארצות הברית הגדולה מהלכת על חבל דק. רק נעדכן אתכם שהקרמלין... אז מה אתה רוצה מישראל? שאנחנו נקפוץ ראשונים? הנה, אפרופו, הודעה עכשיו שיוצאת מהקרמלין. בנט ופוטין נפגשו כעת במוסקבה, ככל הנראה, במוסקבה. נפגשו כעת, אני מעריכה שבמוסקבה, תכף נשמע פרטים נוספים. בואו נאפשר לאופר לענות. אני לא... העמדה המוסרית היא ברורה, אבל אני אומר יותר מזה. העמדה המוסרית היום, בעולם החדש שאת מתארת, היא גם עמדה מדינית של מדינה עצמאית, שיש לה עוצמה, שהיא לא מספרת לעצמה סיפורי בדים על זה שהם מיד יתחילו להפיל... אבל מה אתה מציע? אופר, יש לה גם אינטרסים, זה לא רק עוצמה, זה אינטרסים. אלה הם האינטרסים. אלה הם האינטרסים. האינטרס הוא לא לעשות... ארצות הברית מתנהגת באותה צורה. אני רוצה שנתח, דני, אתה רוצה לנתח את ההתנהגות האמריקאית? אפשר לנתח את ההתנהגות האמריקאית. אני מדבר על ההתנהגות הישראלית. ושוב אני אומר, אף אחד לא ביקש מישראל להטיל no-fly zone ברוסיה, אף אחד לא ביקש התערבות צבאית. התבקש הדבר הפשוט, שנצטרף לגינוי באום, שנצטרף לפעולה בינלאומית של מדינית באשר היא, ובדבר הזה להגיד, הרוסים יסמנו דווקא אותנו ויתחילו להפיל לנו מטוסים, תרשו לי לא להצטרף לפחדנות הזאת. אבל לא ישראל ולא העולם לא היו אף פעם במצב הזה. ישראל היום נמצאת בנקודה שהיא צריכה לאזן ולג'נגל בין רוסיה לבין ארצות הברית לבין אוקראינה. ישראל הייתה במצב הזה ב-1970 כשהיא הפילה 5 מטוסים של ברית המועצות הגדולה. ישראל הייתה במצב הזה כשהיא תקפה את מערך הטק הסורי ב-1982 והשפילה את כל התעשייה הצבאית הרוסית. ישראל הייתה הרבה יותר קטנה, הרבה יותר חלשה, רק היא הייתה מדינה שידעה מי, ומדינה אגב שגם העיזה לפעמים לפעול בניגוד לדעתה של ארצות הברית. היום ישראל היא סך כל מיני חישובים, והיא לא עושה כלום ומציבה את עצמה. טוב. גם בצד הלא נכון וגם בצד החלש. קיצור, ביקורת נוקבת שלך להתנהלות הממשלה בהקשר של המשבר המלחמתי הזה שמתחולל כעת, וחלילה עלול גם להתפתח למלחמה הרבה יותר רחבה. עופר שלח, תודה רבה. תודה לך.